חברים יקרים, האירוע המדהים ביותר בהיסטוריה זה האירוע שבו העם היהודי גורש מארצו לפני 2000 שנה, ואחרי 2000 שנה, עם אותה תרבות, עם אותה גישה, עם אותה דת, עם אותה תפיסה, עם אותה לשון, חזרו אחרי 2000 שנה לארץ ישראל והקים מדינה עצמאית. הלב של האירוע הזה היה מלחמת העצמאות לפני 68 שנים. זאת אומרת שבעוד שנתיים זה 70 שנה למלחמת העצמאות והקמת המדינה, ובעוד 7 שנים מדובר על 75 שנים. אלה מועדים שבעם היהודי מציינים אותם. והנה, עד היום, הסיפור המלא והאמיתי של מלחמת העצמאות לא פורסם. פורסמו דברים כלליים, פורסמו הערכות, פורסמו פה ושם ניתוחים חלקיים, אבל הסיפור המלא עדיין לא פורסם. לפני 25 שנים פרסמתי 4 כרכים על הרבע הראשון של המלחמה. בטיים מגזין התפרסם אז שזה הסיפור הדפיניטיבי. לא יכולתי להמשיך את המחקר, אבל עכשיו אני רוצה להשלים אותו, ואני זקוק לעזרתכם. אין אפשרות לקבל עבור פרויקט כזה מהממסד הביטחוני או הפוליטי או האקדמי תקציב. ואני פונה אליכם, לעם ישראל, לישראלים, ליהודים, לסייע לי להשלים את הפרויקט. כדי להשלים את הפרויקט, אינני יכול לעשות את זה לבד. צריך עוזרי מחקר, וצריך עורכים, וצריך מפיקים, ולצורך זה אני זקוק לתקציב. ואני מבקש מכם שתעזרו לי מבחינה תקציבית, כל אדם כפי יכולתו. וכשהפרויקט יתקדם ויושלם, אני יכול להבטיח לכם שגם תהיו חלק באירוע תרבותי מרכזי בתולדות העם היהודי, וגם שכל אחד שיתרום, אני גם אציין את חלקו בספר, וגם אשלח לו כל דבר שיתפרסם, אשלח לו עם חתימת ידי. תודה רבה מראש לכל מי שיתרום.